תלמוד עשר ספירות, הדף היומי. אנחנו לומדים היום בעזרת השם עמודים א' ק' ע' ט' א' ק' פ'. אנחנו נמצאים בעוד ק' ס' א' בעמוד א' ק' ע' ט'. והקריאת שמה שעל המיטה בשביל לצורך השלמת כלים, אנו צריכים לעשותה מחדש. ואינו מספיק בקריאת שמה לתפילת ערבית. כמו שהספיק, הקריאת שמע דשחרית אל זיווג תפילת המנחה. למדנו שקריאת שמע דשחרית, שנשארה לתפילת מנחה, מדובר על אורות בכלים. בקריאת שמע שעל המיטה היא לצורך השלמת כלים. שעם השינה הם מסתלקים וחוזרים לקטנות, כמו במצב היניקה. ולכן צריך לחדש את השלמת כלים, לכן צריך קריאת שמה. והטעם הוא, כי כשהוא עדיין יום, אין המוחים מסתלקים לגמרי. ולכן במנחה, אין צריך קריאת שמה. פעם אחת מחדש, או פעם נוספת מחדש. מה שאין כן, מי שכבר נעשה לילה, שאז מסתלקים המוחין לגמרי. אבל זה מסלק את המוחין, אבל לא את המוחין זה השלמת כלים. אלא השינה היא זו המסלקת. הלילה מסלק את המוחין המתלבשים בכלים. והשינה מסלקת את המוחין של השלמת כלים. אז לכן, כשיורד הלילה, אחרי השקיעה או אחרי צאת הכוכבים, יותר טוב להגיד אחרי צאת הכוכבים, אז מסתלקים המוחין המתלבשים בכלים, ואחרי שהולכים לישון, אז חוזרים למצב הקטנות, צריכים להשלים אותם את הכלים. אז אם ככה, תשאל שאלה, אם השינה גורמת לכך שיסתלקו הכלים, וזיווג דקריאת שמה, אנחנו אומרים לפני השינה, אז מה זה עוזר להחזרת האור של השלמת הכלים? אלא, אומר, ולכן צריך קריאת שמה מחדש לצורך הזיווג שיהיה אחר כך בחצות לילה. מה זה אחר כך? אז אני אקרא בחצות לילה. זיווג בחצות לילה הוא הזיווג במקומו להשלמת כלים. והטעם שאנו מקדימים לקרוא את הקריאת שמע בעת השכיבה, התבר במקומו לכמן. ולמדנו כבר, שהרי לכאורה זה צריך להיות רק לאחר השינה. שוויתרנו על הגדלות וחזרנו לדורמיתא ומסרנו את נפשנו לבורא עולם. ורק לאחר מכן מחזיר לנו את נפשנו, נשמתנו. אבל זה יתבר במקומו. ונראה בהמשך שזה רק התחדשות אותו זיווג, דיינו, דיברנו מזה כבר, שנתנו את הכוח לנשמה, כשהיא עולה למעלה, לעשות זיווג מעצמה, בחצות לילה. קוף סמך, א' אור פנימי. והקריאת שמע שעל המיטה, כך מביא מלמעלה, אנו צריכים לעשותה מחדש, ולא מספיק בקריאת שמע, לתפילת ערבית. כלומר, שצריכים להמשיך את זיווג דבי הקדמה, לעשותה כלי מחדש. למה היא לא כלי? כי בשינה חוזרים לקטנות. וקריאת שמע, דה ערבית אינה מועילה כן, כי קריאת שמע לקבלת מוחין ולא להשלמת כלים. כי כבר נסתלקו כל המוחין לגמרי בברכת המפיל. דהיינו בשינה. וחזרו לקטנותם, די נפש רוח, די יניקה כנל, ואם זה חזר לנפש רוח די יניקה, אז ודאי שצריך לחדש את השלמת כלים. קוף סתם נחבט. והנה להיות שאתה, הוא לילה ממש, שזה הסתרה הנובעת מהשינה, שזה נקרא לילה, יותר מבשעת תפילת ערבית, בשעת תפילת ערבית, כאמור, הסתלקו רק המוחין, ופה הסתלקו ממש הכלים.
אחרי השינה. לכן הזיווג הזה הוא גרוע בחצות לילה, ואינו כל כך מעולה כמו בתפילת ערבית. ולכן אינו מושך אלא מחיצוניות אבא ואמא לבד. והרי נתבהר שני החילוקים שיש באלו ארבעה מן הקריאת שמה. והחילוק האלף שביניהם הוא בעניין המשכתן, אשר אין המשכתן שווה. והחילוק הבית הוא בעניין הזיווגים הנמשכים מהם, כי אינם שווים. קוף סמך בית אור פנימי. לילה ממש, יותר ממשת תפילת ערבית, לכן הזיווג הזה הוא גרוע, כך כתוב למעלה. לפרש בעל הסולם זה צוקל. בקריאת תפילת ערבית יש עוד המשך במקצת ממוחין דיום. דהיינו, שנשאר עוד בחינת המקיפים דקנון דאימא ממוחין דיום, שפירושו, שאחר עוד לא נסתלקו מזון, עדיין האור של השלמת כלים פועל שם, ויש להם 10 כלים, דהיינו גדלות. גדלות הכלים. ועל כן אין עוד צורך, אז לבי הקדמה, לעשות הכלי. משל כן אחר ברכת המפיל, שכבר ידעו החפ שלהם, וחזרו לקטנות ממש, לקטנות דקלים. כי לא נשאר בהם אלא הפנימיות דמוכין, דקטנות דהימה. דהיינו נפש רוח די ניקה. שזה אומר, כמו שאמר לנו בקוף מ"ג, שמתחדשת לבחינת בתולה. הרי אינם רואים עוד להזדווק כלל. כי הרי היא קטנה, לא ראויה לזיווג. וצריכים להקדם דבי הקדמה. עברנו לעמוד 1000 קוף פי. בשביל מה צריך את הבי הקדמה? לעשותה גדולה, לתת להשלמת כלים. המספיק לעשותה כלי בלבד, שראויה לביה. אבל עוד לא קיבלה את האור. מאחל מקבלים את האור הזה, והיא מקיפת עם הדקטנות, שזה נעשה אתה בקריאת שמה שעל המיטה. כמו בבית שנים ויום אחד, שזה זיווג לצורך עיבור והשלמת כלים שיש לזכר. הרי שהזיווג הזה זה קריאת שמה של המיטה. גרוע הוא ביותר מקריאת שמה של ערבית. למה? כי הזיווג הזה אינו אלא לעשותה כלי בלבד. שהוא רק בחינת הכנה לעליית מן. דהיינו, הכנה לעליית מן להשגת האורות. ברגע שמקבלים את האחפ, שהוא כלי המעלה מן, אז אפשר לעלות מן לביקוש אורות. אחרי זה נחשב רק להכנה לעליית מן. גם לזה קוראים עליית מן. אבל זה שונה, זה עליית מן לצורך כלים. אז עד פה ראינו את ההבדל בין קריאת שמה של ערבית לקריאת שמה של המיטה. כי לכאורה היה לנו מוזר קצת שאם קראנו קריאת שמה די ערבית, מדוע צריך שוב קריאת שמה של המיטה? בוודאי שצריך לחלק ביניהם. פעם ראיתי איזה מישהו ששמח על כך שכל הלילה אפשר להתפלל ערבית. והלך לישון וקרא קריאת שמע, ואמר, אני אקום, אם אלא אני קם בלילה ללמוד. אני אקום בלילה ולפני השיעור, מתחיל ללמוד בשלוש וחצי, אני אקום 10 דקות קודם, אני אתפלל ערבית, אפילו ביחיד. לא הייתה לו הזדמנות. אמר, הרי אפשר עד עלות השחר, לכאורה, בדיעבד. אז אמר, נתפלל אחרי חצות. אבל זה סדר הפוך. אם לא היה הולך לישון, אז אולי היה אפשר, אם איחר, להתפלל אחר חצות. עד עלות השחר. אבל אם הלך לישון, וגם אמר קריאת שמע, שעל המיטה, ודאי, לא מועיל אחר כך תפילת ערבית. פספס בזה תפילת ערבית. ולכן אסור להפוך כך את הסדר. קוף סמך ג', חזרנו לעמוד 1000 קופה אינטט.
עוד יש חילוק שלישי. בעניין ד' קריאות שמע, והוא, כי הלא ביארנו בעניין קריאת שמע של יוצר. כי זה איראן פין, יש לו מוכין דקטנות וגדלות. מבחינת המוכין דקטנות, יש בה מוכין פנימיים ומקיפים. וכן, מוכין פנימיים ומקיפים מבחינת המוכין דגדלות. ושם אמרנו כי בכל קריאת שמע, מלו ארבע, נכנסים בזעיר אנפין, שש קצוות דמוכין פנימיים דגדלות מצדים. ואי אפשר שיכנסו אלו, עד שיכנסו כל מה שלמטה ממדרגתם. והם, כל המוכין דקטנות הפנימיים והמקיפים מצד אבא ומצד אמא. ואחר כך נכנסים ורק הפנימיים למצד אמא. בתחילה נכנסים ורק דקטנות דאמא, לאחר מכן השלמת כלים שזה למדמם דצלם דאמא, שזה גדלות של השלמת כלים שזה נקרא מקיפים דאמא. לאחר מכן פנימיים דאבא, שזה ורק די חסדים, שזה צדיק דצלם מצד אבא. בשנים זין חטאת, נכנסים מקיפים דאבא, כל זה בית העיבור. אחר כך בית, סליחה, מהקטנות עד הגדלות. אחר כך בשנים זין חטאת, מקיפים דאבא, שזה גר די חסדים. למדמם דצלם דאבא. אחר מכן ג' 30 מיליונים דני דאמא, שזה נפש רוח דנשמה. מיתת ביום אחד נכנסים המוכין ממש, שזה עליית מן ועיבור בית, בתת שנים ביום אחד, להשגת מוכין, ובמשך 4 שנים, מיוד עד יוד ג' נכנסים המוכין של הנשמה. זה הסדר פחות או יותר. בואו נראה אותו קצת בפנים, עוד מעט. קוף סמך ד'. וכל אלו המדרגות נכנסות בכל קריאת שמע, מלו דלת מיני קריאת שמע הנזכר. ובדבר הזה כולם שווים, כל קריאות שמע. אומנם החילוק שיש ביניהם ובמדרגות הנכנסות מכאן ואילך, כמו שידבר בעזרת השם. עוד קוף סמך דלת, אור פנימי. זאת ארוכה, אנחנו לא נקרא את כולה. כותב כך. וכל אלו המדרגות נכנסות בכל קריאת שמע, מאלו הדלת מיני קריאת שמע נל, ודבר הזה כולם שווים. כך כתוב למעלה, מסביר בעל הסולם. וצריכים לזכור כל המתבאר לעיל בעניין המוכין דייניקה. איך שנמשכים לאט לאט. בהמשך תת שנים ויום אחד. אשר אז, דיינו בגיל 9 ויום אחד, הוא ראוי לעלות למען, לביקוש, לקבלת אורות. שזה נקרא זיווג אבא ואמא, שמהם מקבל בזיווג, מהזיווג שלהם, בשביל המוכין לגדות שלו. אז מה אנחנו רואים עד לכאן? בגיל 9 ויום, עולה לביקוש, לקבלת מוכין. אז זה מוכין דגדלות. ונדבר שם דלת זמנים עיקרים. א', הוא בית שנים דייניקה. שאז קונה מבחינת קטנות דייניקה, שהיא נפש רוח דייניקה. כל זה גומר בעצם בזה את העיבור והעיניקה, שזה נקרא הקטנות. אחר כך מתחיל את הגדלת הקטנות. ב', הוא עליית מן, שאז משיג השלמת 10 כלים, דיינו הורדת היתתה מעיניים והחזרת החפה למדרגה. זאת אומרת, היא עליית מן לצורך זה. לא משיג את זה ישר בבית שנים ביום אחד. יאללה, הוא מקבל לאט לאט את אותם כלים. רק עולה בבית שנים ביום אחד לביקוש לאור להשלמת כלים. ג' הוא כניסת נהיד אימא. נהיד אימא נכנסים לחמת חגת שלו. מי זה נהיד אימא? נהיד אימא זה הלבושי מוכין
שהם נקראים גם צלם דאמא. בשנה הג' נכנס הנצח, דרך שליש תחתון, זה נצח לחוכמה, זה זירה אנפין וכן הלאה, כמו שלמדנו את הסדר. אז זה ביום ג', זה זמן הג'. שאז, בגיל שבע, נמצא בעולת הפעוטות, הנגמרים בדלת שנים ויום אחד. אחר בית שנים די נקרא. זאת אומרת, בשש שנים ויום אחד. בשנה השביעית, אז זה זמן הפעוטות, עולת הפעוטות. למה שם מתחילה עולת הפעוטות? כי מתחילים לקבל בדעת. עכשיו בשנים ג' וד' נכנסים בית פרקין תחתונים, דלצח ועוד אימא. לחוכמה ובינה דזיר אמפין. ובהי ובבב, יורדים הבית 30 תחתונים, דלצח ועוד אימא, מצד לבושה המוכין, לתוך כלים של חסד וגבורה דזיר אמפין, כדי לפנות את הכלים של חוכמה ובינה, ואז נמשכים בכלים שנשארו, רקנים, חוכמה ובינה, נמשכים בית 30 האמצעים דנצח ועוד מצד לבושה המוכין דאמא, לתוך הכלים שנשארו ריקנים עכשיו, כי ירדו משם, השלישים התחתונים דנצח ועוד, חוכמה ובינה דזעיר אנפין. אז עד לפה נכנסו, כאן נגמר זמן הגימל. ואז מה קורה בזמן הדלת? וביום א' של שנה ז', דיינו שש שנים ויום אחד, נמשכת אתרת יסוד הדאמא לתוך הדעת דזעיר אנפין. ואז יש לו מקצה דעת. הוא מכונה בשם פעוטות. שם יקרן, מקח במטלטלין, שהוא מבחינת דבק. סליחה, אז אמרנו ש... אמרנו קודם שמשם מתחיל זמן ה... נגמר זמן הגימל, אבל משם נגמר זמן הבית, לא זמן הגימל. בזמן הגימל נגמר בתת שנים ויום אחד. אז תת שנים ויום אחד, רגע, אולי צריך להגיד אחרת, שזמן הדלת הוא תת שנים ויום אחד, אולי לומר משש שנים, תכף נראה את זה, זה מסתדר בכתוב, משש ויום אחד עד תת שנים ויום אחד. שבשנה זין ויום אחד נכנס השליש עליון דנצח. אחרי שנכנס בחינת שש שנים ויום אחד בחינת הדעת, עטרת היסוד לבחינת הדעת של זעיר אנפין. אז בשנה השמינית, שזה שבע ויום אחד, נכנס השליש עליון דנצח דאמא בחוכמה דזעיר אנפין. כמובן שחוכמה דזעיר אנפין, מה שהיה שם השליש האמצעי דנצח, יורד לבחינת חסד, והשליש תחתון לנצח, יורד לבחינת נצח. ובשנה אחת ויום אחד נכנס השליש עליון דהוד, דאמא בבינה דזעיר אנפין. ובשנה תת ויום אחד נכנס יסוד דאמא בדעת דזעיר אנפין. ואחר שנתלבשו בו ג' שלישים העליונים דנהי דאמא, אז הוא ראוי לעלות לזיווג לצורך המוחין דגדלות. הנקרא עיבור בית דמוכין. שזה עיבור דמוכין בשונה מעיבור בית, שקרה כאן, שהוא להשלמת כלים. אין שם היטב דבר בטעם. אז אנחנו נלמד עד לפה היום, ובעזרת השם, אנחנו נשלים את האות הזאת בשיעור הבא. תן שאלות חזרה. שאלה ראשונה. שאלה ראשונה, סרטט את כל קריאות שמע למיניהם על פי מיקומם בפרצוף הצילות. זמן קריאתם, באור מתקבל בגינם ותמורתם. בית. באיזה שלב? ומדוע מסתלקים האחפ את המלכות המורים על חזרת המלכות לקטנות? סוגריים רואה אות קוף מן גימל.
ג' מדוע אין קריאת שמע דערבית מועילה לקריאת שמע שעל המיטה וצריך לחדשה? ד' איזה זיווג הוא גרוע יותר? קריאת שמע דערבית או קריאת שמע שעל המיטה ומדוע? ה' איזה אור מתקבל בתפילת ערבית? מהן בית הבחנות בזמן הבית בתוך ד' הזמנים? שאלה שביעית, מה יונת הפעוטות ומדוע? עד כאן היום, תודה רבה.